משמרת נעימה. תודה, חיים שלי. לילה טוב. לילה טוב. בואי תביאי נשיקה. ביי ביי. אתה יודע ששימוש בטלפון גורם תאונות מספר אחת? אתה מסכן גם אותך, גם אותו ואת משתמשי הדרך. בטוחה שאשתך רוצה אותך חי ובריא ושלם, נכון? אתה מחייך וכבר טוב. שום טלפון לא שווה זה בזמן נהיגה. מסכים איתי? יאללה, אתה בזהירות, לילה טוב. אני פז, מימת תל אביב, משרת במשטרה 3 שנים. אני אמא לשניים, זה מאוד מאתגר, אני מנסה למקסם את הזמן שלי איתם כשאני בבית, בנוכחות שלי, בהוויה שלי כאימא בבית, ומנסה לעשות כמה שאני יכולה. לילה טוב, שתהיה משמרת נעימה, אני מולכם היום, שיהיה לילה שקט ורגוע. הפנס מאחורה לא עובד לך, אז לא רואים את הרכב כמו שצריך במרחק ממך, והרכב לא בתוקף כבר מיולי. תטפלי בזה, בסדר? הכל בסדר, לא קרה כלום. נסיעה טובה. אנחנו מבצעים אכיפה של עבירות מסכנות חיים ובריונות בכבישים. השירות באגף התנועה זה שירות שהוא מציל חיים, ואנחנו פה בשביל לשמור על ציבור הנוסעים ומשתמשי הדרך. תעלה פה במחלף, אתה לא ממשיך לנסוע על איילון. פה על איילון אסור לנסוע, למה אתה בלי קסדה? ואתה מתעסק עם הטלפון בזמן רכיבה. אני לא רוצה שיקרה לך משהו. נהג מונית, שים את המסכה עליך כמו שצריך, וגם את בבקשה. תשמרו על עצמכם. מה קורה, חברים? נתקעת. לא לסובב בבקשה בכביש, להישאר ברכב, 4 וינקרים. במידה ואתה יורד, כשהוא מגיע לשים עבודה זוהרת, תנסו בבקשה לרכב, תשמרו על עצמכם. אני אשמח שתיכנס למקום קצת יותר בטוח, לא להמשיך לנסוע ככה, כי זה מאוד מסוכן. מי שמגיע מאחוריך לא רואה אותך. לא, לא, ברור. תודה. נסיעה טובה. תאונות דרכים לצערי לא נגמרות, הן עדיין מתרחשות, ואנחנו פה בשביל לשמור על משתמשי הדרך.